קבלו בבקשה את חיים אלמקיאס! ערב טוב, ערב טוב. קודם כל, אני מראש מתנצל אם אני קצת מתרגש היום, פשוט היום אשתי הודיעה לי שבהיריון, אז תודה. אני לא האבא, אבל לא, בכל זאת. האמת, יש לנו כבר שני ילדים, ואני רואה פה אנשים, יש לכם ילדים, נכון? יש, עושה... כמה יש? כמה? 5, לא זוכר, 5, כן, משהו כזה, לא זוכר, נכנסים באוטו. יש לי כבר שני ילדים, ואני לכם את האמת, איזה באס זה כשאשתך בהיריון, נכון? זה סיוט, אני לכם את האמת, אל תכניסו אותם להיריון, מישהו עדיין לא, אל תעשו את זה. אתם לא, זה סיוט, אני לכם למה זה סיוט, אוקיי? בגלל כל הבדיקות, אוקיי? בואו נסביר. אישה, אוקיי, תמיד הולך לכל הבדיקות הגינקולוגיות, נכון? אתה בתור גבר לא רוצה לדעת, תספרי לי, לא רוצה לדעת, נכון? לא רוצה לדעת. אבל כשאשתך בהיריון, אתה נאלץ ללכת איתה לכל הבדיקות האלה, נכון? היית? לקחה אותך? דווקא לא. הצלחת להתחמק, יפה, אני לא הצלחתי, אשתי... עכשיו זה, כאילו, מה זה הבדיקות? יש סקירת מערכות. אשתי לקחה אותי סקירת מערכות. מה זה? זה שבודקים את מין הילוד, אם יש מומים, כל מיני כאלה. עכשיו בוא נסביר את הבדיקה, אתה משלם 2,000 שקל, אוקיי? אשתי ישבה ככה. אוקיי, אני פה לידה כדי שאני לא אראה שום דבר, כן, אני ככה. והרופא ככה. אוקיי. ואז מתחילה הבדיקה, כן? הוא לוקח מין דבר כזה, שקוראים לזה מצמר, אם אני לא טועה, מצמד, משהו כזה. פה יש מצלמה, והוא מכניס פנימה. ועושה ככה. עכשיו, מאוד מקצועי דרך אגב, עכשיו, כל זה המצלמה ופה מחובר בכבל USB, כן? למסך LCD 37 אינץ' שמחובר למחשב, שמחובר לאינטרנט, שמחובר ליוטיוב. תעשו ביוטיוב. הבדיקה של אשתו של חיים בעירום זה שם, תמצאו. עכשיו הוא תוך כדי הבדיקה, הוא מסתכל פה ואז כאילו פתאום הוא נהיה לו פרצוף רציני כזה, הוא מסתכל ואומר, טוב, תראו, אין יותר מדי מה לדאוג, רק שתדעו אבל שכמו שאתם רואים, השלייה קצת נמוכה, אז אני מבקש לא לקיים יחסי מין ב3 חודשים הקרובים. עכשיו מסתכל, תגיד לי חתיכת בן זונה. אתה הרגע הכנסת פנימה לתוך הזה של אשתי מיקרופון שמחובר ב-220 וולט לחשמל, אתה חשמלת את הילד, איזה נזק אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות כבר? עכשיו, מה הבעיה? שבדרך כלל הרופא הזה מגיע איתך גם ללידה. אני הייתי בשתי הלידות של שני הבנים שלי. היית בלידות? בלידות. היית לפחות או שאתה כאילו, אתה לא אבא בכלל, מה אתה רוצה ממנה? אתה לא קשור, סתם אני יושב לידה, מה אתה רוצה ממנו? מישהו פעם היה בלידה? הייתם בלידות? בלידה, היית בלידה? בשלך היית, נכון? כאילו זה לא... אלא מכן אתה מאומץ, לא יודע, זה יכול להיות שלא, אבל... תדעו לכם, בנות, אני כאילו הייתי בתור אחד שהיה בשתי לידות, אני רוצה לספר לכם משהו בנות, תקשיבו טוב, אני יודע שאני לא מחדש שום דבר, אבל בית, תקשיבו טוב. בנות, מי שעדיין לא חוותה את זה, תדעו, לידה זה דבר מאוד כואב. מאוד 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 כואב. לגבר. האישה לא מגישה כלום. היא לא מגישה כלום. אשתי שמו לה פה זריקת אפידורל, היא ישבה 4.5 שעות ככה. אז זה כואב לך? לא מרגישה את הרגליים, 4.5 שעות מתפוצץ לי המוח מהצרחות שלה, אני לא יכול... יאללה, תוציא 4, יאללה, נו, יש לי גדולפון, בלך הביתה, יאללה! פוש, זה כמו קקי, יאללה, תוציא, מה העניין? קודם הסיפור! אבל היה שווה לחכות, כאילו, הקלטתי בבסמאקס, אבל היה שווה לחכות, כי היה רגע, באמת, הלידה זה דבר מדהים, באמת, מי שהיה, זה פתאום, זה רגע כזה של קסם, פתאום, משום מקום, כאילו לא משום מקום, זה של אשתי, כן? פתאום יוצא לך מין דבר כזה, סגול, ירוק, צהוב, כתום, עם נגיעות של טורקיז, והרופא מחזיק אותו ומסתכל עליי ואומר לי, מזל טוב, יש לך בן. ואני מסתכל עליו ואני אומר לו, דוקטור, זה לא מוכן, זה לא מדושה, תן עוד דקה במיקרו, זה לא, שים בתנור, זה לא, זה כאילו לא, אני רציתי וולדן, מה זה? ואז האחות מסתכלת עליו, דומה לאמא שלך, הוא מכוער, לא רוצה את זה. ואז אני מסתכל על הדבר הזה, הסגול ירוק עם כל הצבעים, אני מסתכל על אשתי הזה, תגידי, מתי עשית אורגיה מטלטביס, מה זה? זה טינקי ווינקי.
זה, אני יכול להראות לכם איך נראית לידה? אני יכול להראות לכם? כאילו, כי הרבה בנות הראו מפה, אני אראה לכם איך זה נראה מפה, אוקיי? אוקיי, שימו לב, זה די מדויק, לא להיבהל, אוקיי? אוקיי, לידה, שנייה, רגע, צריך להתרכז. לידה מאת חיים אלמקיס, לא להיבהל. תודה רבה לכם, תודה רבה. תודה רבה לחיים אלמקיס. הריון, הריון, הריון.